הגעתי לכאן אחרי הלידה, היה לי סימפוניוזיס, ובעצם זה פרק את כל מי שאני, פרק לי את האגן, לא היה יכולת לזוז, כאבים חזקים, ריצה שהיא חלק מחיי, לא הייתה בכלל על הפרק, ופשוט קמתי על הרגליים, אחרי מעט פלפולים, חושבת שיש שלושה, משהו כזה. האגן מאחוריי לגמרי, טפו טפו, ומאז אני באופן תחזוקתי, לא באופן סיסטמטי. כשאני מרגישה שמשהו חורק ולא במקום, אז אני באה ונמצאת מפה בפוקוס. זה משפיע גם במישור העמוק יותר. הרבה פעמים מקומות של בלבול או התקדמות, בעיקר שאני כבר במקום שלי, אבל יש לי חלום חדש, שאיפה חדשה, מקום חדש להגיע אליו. אני יוצאת מפה עם משהו יותר מאורגן, מחשבה יותר מאורגנת, פיזית, תכלסית, לאן אני אראה.